ובוקר טוב ליעקב ברדוגו, שלנו המדיני והפוליטי, שלום, תראה איך... אותו לא ראיתי שבועיים ויומיים. כן, אבל מי סופר? מי סופר? בוקר טוב וברוך הבא וברוך השב, שי, בוקר טוב טל. רציתי לדבר איתך על ערן זהבי והספסול שלו, אבל יש דברים חשובים יותר. אולי בסוף, אני יודע שגם על זה יש לך מה לומר, אני מעריך. בהחלט, חשבתי שדבר איתי על דני אבדיה, שבטח היית וראית שם. דני אבדיה, הייתי שם, באמת, היה מדהים, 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 מדהים. בוא נדבר... האוסטר היה חנטריש אחד גדול. כן. ראית אתמול את איגרת אייזנקוט, או מכתב אייזנקוט שהודלף? לא אייזנקוט, אייזנקוט משלשום. אייזנקוט, משלשום, סליחה. כן, כן. בהחלט, שלשום ראיתי את ה... מעשה בעיניי הנלוז הזה של להוציא מתוך הקבינט דברים, הדלפה מתוך הקבינט להזכירך היא הדלפה, היא עבירה פלילית. עד היום התגאו בקבינט המלחמה להגיד בעיקר המחנה הממלכתי שכל ההחלטות מתקבלות פה אחד, והנה הפלא ופלא אנחנו מזהים שגדי אייזנקוט, ואתה יודע, אני פה לא חסכתי מילים מקבינט המלחמה ומהדרך שבה נוהגים אנשי המחנה הממלכתי בתוך קבינט המלחמה. יש חשיבות עצומה לאחדות בעם, לאחדות במלחמה, אבל פעם אחר פעם מוכיח אייזנקוט שכנראה הוא לא ראוי לשבת בקבינט המלחמה. המכתב הזה, מה זה מכתב לקבינט? ממתי יש מכתב? תבוא, יש סטנוגרמה, תדבר בתוך הישיבה מה שאתה רוצה, הסטנוגרמה זוכרת הכל, הסטנוגרמה כותבת הכל, אלא אם כן היה לך רצון להדליף, ועל פי שיחות שערכתי מאז שהמכתב הזה הודלף, אין ספק ש... רבים רואים בזה אפילו פגיעה בביטחון ישראל. האויב שומע, האויב רואה, עכשיו הוא גם מקבל כל מיני גושפנקות, שדרך אגב, על פי גורמים מאוד בכירים, התיאור שמתאר גדי אייזנקוט, לא רק שאינו קרוב למציאות, אלא אפילו לא קשור למציאות שנתפסת שם, והאמירות האלה הם על גבול המציאות. כן. מישהו שצריך לבדוק את זה אחרת. שהשאלה עם האמירות האלה, יש להם גם השלכות פוליטיות, גם בתוך קבינט המלחמה, אולי מקרבו של ראש הממשלה, ואם אנחנו מתחילים לראות איזה שינוי במפה הפוליטית, בדגש אולי על ליברמן, אולי על גדעון סער, שנראה אותם בקרוב מצטרפים לקבינט, על חשבונם של גנץ ואייזנקוט אולי. תראו, השבוע הזה הוא באמת שבוע מבחינת... לצייר את קווי המתאר הפוליטיים שמתגבשים, הוא שבוע מאוד דרמטי. ההצבעה הזאת על הדחתו של עופר כסיף מצווה באופן ברור את ליברמן בצד הימני של המפה. לא רואה את ליברמן היום חובר לממשלה שיש בה מה שנקרא את המפלגות הערביות, לא רואה אותו מרים יד ותומך במנסור אבס לשר או לחבר קואליציה. בנגזרת הזו ליברמן חתך לכיוון הזה של הימין ושם את עצמו במפה הפוליטית במספר הזה של חברי הכנסת שנמצאים בצד הימני של המפה. כמובן הסכסוך האישי שלו עם נתניהו ממשיך. לעומתם גדי אייזנקוט ובני גנץ חתכו ויצרו לעצמם תדמית בציבור הישראלי שהשיקול שלהם הוא אך ורק פוליטי. אני סיפרתי פה על הספירת אצבעות שהייתה ביום שני לאורך כל היום. בני גנץ וגדי אייזנקוט פשוט ספרו אצבעות ואמרו לח"כים הערבים, תורידו מפה, תלכו לשם, תלכו לחרדים, תעשו את זה. כל הזמן ספרו אצבעות, הם שמו את עצמם תמורת, לפי, אין דרך אחרת, הכל אישי, הכל פוליטי, תמורת הבנה פוליטית שהם יקבלו את עצמאות המפלגות הערביות באי אמון קונסטרוקטיבי או לחילופין בניסיון להקדים את הבחירות, אירוע ששם אותם במקום אחר במפה הפוליטית. והדבר השני הוא היום ההצבעה בכנסת, ההתנגדות למדינה פלסטינית שהגיעה באופן מאוד מרוכח
יחסית לצורך או לדברים שנתניהו אמר שהוא מתנגד לכל כוח צבאי בעזה וביהודה ושומרון, ובעצם הוא וליברמן והצד הימני של המפה הפוליטית סימנו את גבולות המדינה הפלסטינית שלא תהיה ושל אותה ישות שתהיה כאן. לעומתם יאיר לפיד, שאנחנו לא יודעים כיצד יצביע היום, יש הערכות שיצביע נגד, אבל הוא שם את עצמו בצד האחר, בצד כמעט התמיכה של המערכת הפוליטית. המערכת הפוליטית מציירת ומסרטטת כרגע קווים חדשים שלא הכרנו בעבר. יוסי כהן, ראש המוסד, שרבים דיברו בו כמישהו שיכול להיכנס למשחק הפוליטי ולייצר איזשהו סחף בימין, נזרק החוצה אחרי האמירות שלו שהוא בתוך המפה הפוליטית, בצד שתומך בהקמת מדינה פלסטינית. הוא הלך אפילו הרבה יותר חריף מאשר יאיר לפיד, וסימן את עצמו ממש בצד השמאלי של המפה. קווי המתאר האלה לפי דעתי עוד ילבשו צורה בהמשך, אבל הם משחקים משחק חדש בפוליטיקה הישראלית. כאשר, תקן אותי אם אני טועה, אבל יכול להיות שאנחנו רואים גם איזשהו פיצול בין אייזנקוט לגנץ, כי נדמה שאייזנקוט מתחיל לבנות לעצמו מסלול פוליטי, אולי צופה פני אחרי המלחמה, ויכול להיות שאולי גם גנץ מתחיל להרהר לעצמו, האם אייזנקוט מנסה, אתה יודע, ללכת במסלול שהוא לא דורשי, אלא חד-כיווני. מיד לאחר התוכנית בעובדה, פה אצלכם הייתי ממש בבוקר, זה היה ביום חמישי, ביום ראשון בבוקר, אמרתי לכם שלאורך כל אותו סוף שבוע, אייזנקוט קיבל מראשי המחאה וגם מגורמים בכירים במפלגת העבודה קריאה לבוא ולעמוד בראשות מפלגת העבודה, או בראשות אותו גוש חדש שאנשי המחאה מנסים להקים. גדי אייזנקוט הוא נציג המחאה, הוא יותר קרוב היום לאנשי המחאה מאשר לבני גנץ, יש ביניהם חילוקי דעות. בני גנץ מנסה לשמר את השבריריות שקיימת כרגע במחנה הממלכתי. עוד טיפה דרך ארוכה, אבל בשבוע שעבר נחזור ונגיד, גדי אייזנקוט ובני גנץ נפגשים עם ראשי המחאה, כל אחד מהם בנפרד. הפגישה של אייזנקוט עורכת הרבה יותר זמן מאשר של בני גנץ, ואני לא אתפלא אם שם הם ממשיכים להעלות את אותה סוגיה, מערכת של מערכת אחרת נפרדת. גדי אייזנקוט ובני גנץ כבר לא, זה לא אותו דבר, זה ממש לא אותו דבר, למרות התדמית והניסיון שלהם לייצר חזית ממלכתית, הם כבר לא אותו דבר. בסוף יש שיקולים פוליטיים לכאן או לכאן, מה שנקרא, ילכו ביחד, לא ילכו ביחד. גדעון סער כבר מתגבש את ההסכמה שהוא כבר מחוץ למשולש הזה של ראשי המחנה הממלכתי, הוא כבר במקום אחר לגמרי. אני אהיה מאוד מופתע אם זה יהיה חיבור, אלא אם כן זה יהיה חיבור אד הוק לבחירות, אבל בהחלט שי, גדי ובני כבר לא. איך זה יתפתח? האם זה יהיה חצי-חצי חלוקת מפלגה? האם זה יהיה מפלגה אחרת? האם רשות מפלגת העבודה, להזכירכם, גדי כשנכנס, ביקש פריימריז. אנחנו יודעים שפריימריז לא יהיה במחנה הממלכתי וצריך להיות תשלום. אני לא בטוח אם יהיה פריימריז שבני גנץ מנצח את גדי אייזנקוט עם מחנה המחאה שהתגייס לטובתו. תגיד, אגב לפיד, שאנחנו רואים אותו צולל בסקרים עוד ועוד ועוד, אולי בכלל בחירות אינן באינטרס שלו, אולי מחנה המחאה שבונה עליו כמי שירים את האצבע אם וכאשר בעד בחירות, יופתע לגלות שלפיד אולי לא סס אלה בחירות. יאיר לפיד הוא האחרון שרוצה בחירות בכנסת. אנחנו גם רואים את הפעולות שלו בלפיד והיפוכו, שפעם הוא רוצה ככה ופעם ככה. אבל אתה יודע, יש אנרציה. אם תוצג, יוצגו 61 חברי כנסת שיכולים להפיל את הממשלה, לא תהיה לו ברירה. עד אז הוא עושה תמרונים פוליטיים מאוד מרשימים, דרך אגב, כדי שהכנסת הזו תמשיך להתקיים. הכנסת הזו, אם היא תסתיים, היא תהיה שונה לחלוטין מהכנסת הבאה. אני צופה ליאיר לפיד, ליש עתיד, מה שנקרא מספר חד ספרתי, אפילו בעיניי חד ספרתי נמוך. כשהעובדות יתחילו להתגבש, יאיר לפיד לא יוכל להציב כמעט שום אמירה
שממצבת אותו. שנאת החרדים היא כבר משהו שלא מוכר כמו שמחר בעבר, למרות ניסיונות ההכייה מעת לעת שמנסה יאיר לפיד לעשות. יאיר לפיד, לפי דעתי, התומך הגדול ביותר בהמשכה של הכהונה של הכנסת הזו, עד כמה שיותר, כדי שיהיה לו גם ראש אופוזיציה, גם שחקן פוליטי עם כוח משמעותי, אבל האחרון לפרק את הכנסת הזו זה יאיר לפיד. יפה, ברדוגו יקירנו. אנחנו מחר, שוב, אותו מקום, אותה שעה, ובערב גם יש לך את התוכנית שנצפה בה, נכין, נדבר עליה מחר. נכון? תראו, היום פוליטיקה בכנסת, כן, נדבר על זה גם מחר. יפה מאוד. בוא נראה מה היה עם ההצבעה על נגד הכרה במדינה פלסטינית. וככה שכחתם את כל העניינים המדיניים, אבל נשאיר למחר גם את העניינים המדיניים. גם. תודה, יקירנו, יום טוב. תודה, יום טוב.